תמיד נתחיל לשיר ואז עדיין לא עלה, אז רגע אני אחכה עם השירים. יום שישי את יודעת, יש בעיר מסיבה, נגשים כל הלילה, עד הבוקר הבא. יום שישי את יודעת, הולה! יא סלאם, יא אללה שלכם. יום שישי את יודעת, שלום לכולם, מסיבת פרידה. רגע, אני צריכה איזה קונפטי. סתם, אין לי קונפטי. אבל מסיבת פרידה. שכל אחד אחרי זה יביא איזה כוס ואנחנו מדברים לחיים. הופ, הופ. זקו! טוב, שלום לכולם. וואו. מסיבת פרידה, אני צריכה את הנאום עכשיו לעשות או אחרי? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? איך מסכמים את הדבר הזה? איך אני לא אמשיך לדבר לתוך הטלפון שלי? מסיבת סיום, יאללה, כולם רוקדים. כולם רוקדים עכשיו, שמח, זה מה שבטוח. טוב, אני קצת מתרגשת, אני לא אשקר. מסיבת סיום ללייבים. שבוע הבא אני כבר מניחה שאני אראה את רובכם פנים מול פנים, אז אנחנו עושים מסיבת סיום היום, אז אנחנו נעשה שבוע הבא מסיבת פתיחה. אבל זהו, איזה תקופה משוגעת זאת הייתה, ולא האמנתי שכשעלה הרעיון של הלייבים, שזה יגיע לדבר הזה, וזה הגיע, זה מטורף. אז אני אגיד בהזדמנות זו, קודם כל תודה לכל המתאמנים שלא הכרתי, ושהתחברו אליי בתקופה הזאת ובתקופה המשוגעת הזאת, ואיזה כיף לקרוא את ההודעות שלכם, ולדעת שהצלחתי לעשות משהו טוב בתוך התקופה הזאת. וכל המתאמנים הוותיקים שלי והאהובים שלי, אז איזה כיף שהייתם איתי כל הזמן הזה גם בתקופת הקורונה, והמשכנו להיפגש בדרך כזו או אחרת. זהו, בואו נתחיל, יש לנו היום אימון, שיהיה לכם בהצלחה. אבל מה אכפת לי, זה האימון האחרון, אז תנו לי להיכנס בכם כהוגן. זהו, תודה לכם גם שגרמתם לי להתאמן. חודש וחצי, כל יום כמעט. לא יצא לי לעשות את זה, אז איזה כיף. ובואו נתחיל. בואו נתחיל את המסיבת סיום! טוב, נשבע שאני מתרגשת. זה מרגיש לי כמו איזה... לא יודעת, אני עולה לכיתה... סיימת בית ספר או משהו, מה זה? יאללה, בואו נתחיל, חימום. אני מניחה שאתם כבר מכירים אותו בעל פה, ואם לא, אז זה בעיה קשה. אתם צריכים להכיר אותו בעל פה כבר ככה. אין עלייך, רוני ורוני. אתם מוכנים? put your fucking hands up. יש לנו גם פלייליסט חדש בהתאם ליום המרגש, אתמול קניתי.
יאללה, הולכת לקיר. לשבת על הקיר. להחזיק על הקיר. לשבת על הקיר. מעיין איתי בלייב? עוד טיפה, אוי. נמשיך להרוויח. עוד 5. ולשחרר. יואו, מעיין את פה בלייב? אני בשוק. ואנדריה, תודה חיים שלי, איזה מילים, תודה רבה.
טוב, יאללה, בואו נתחיל. יש לנו שעה, כאילו, אני לא יכולה לעבור את השעה, כי אחרת הוא לא שואל אותי כל כך, הוא סוגר, אז יש לנו שעה. תקתק את האימון. כיסא, משקולות, מזרן. זה מה שצריך להיום. יאללה, בואו נתחיל. טוב, בגלל שכבר ככה למדתם להכיר את הדיבור שלי ואת התרגילים יותר וזה, אז אני מורידה טיפה את הזמן המנוחה שלנו. ככה אני אוכל להגיד לכם את התרגיל ואתם ישר תתחילו לעשות אותו, וזה לא יהיה מסובך. יאללה, אנחנו מתחילים. זהו, מתחילים. התרגיל הראשון שלנו הוא סקווט, קפיצה קדימה וספרינט לאחור. יש לי ג'אמפ, טק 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 טק. המטרה שלכם היום באימון, קודם כל זה ליהנות. דבר שני, זה כמה שיותר חזרות בזמן שיש לכם. מה שנקרא, תסחטו את עצמכם לפני הסופש. להמשיך, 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 להמשיך. אריה, חיים שלי. ממש איפה אדם. לאנץ' סטטי, ואני עושה הרחקה קדימה. 1, 2. להירגע עם השפיצלים, עוד זפוטו. לרדת לבטן, קחו את המשקולות איתכם. אנחנו עולים ולמעלה לחיצה. אפ, למעלה. יש לנו 3 הקפצות של הרגליים קדימה ו6 מטפס הרים. 3 ו6. אחד, ירידה לחצי, חצי ברפי. 6 ו1.
1, 2, 3, up, down. go! לשקול את אחת בידיים. יש לי ראשן טוויסט עם טוויסט. אפ, אפ. יאללה, גו. מי שיכול רגליים באוויר. מטפסים קדימה, עושים 3 פושאפים וחזרה טפס למעלה. אחת, 2, 3. אפשר גם להניח ברכיים. איפה את? דאגתי שאני עוברות ואני לא שחררתי. איפה את? איפה את? נשארתי לבד גדול עליי. יאללה, להרים את האגן, לשכב על הגב, רגל אחת על הכיסא ולמעלה. אפ, אפ. יד אחורית, או על הכיסא או על המשקולות. אפשר לעשות אחד ככה, סיור שני, אחד שני. יאללה, ו... איפה את? איפה את? דאגתי שאני עוברות ואני לא שחררתי. איפה את? איפה את? נשארתי לבד גדול עליי. בעליות העלילות גם בפניות הכי קלות. לבד. איפה את? איפה את? הלכתי, לא יודע איך מסתבר.
הרגליים ועולים למעלה. עוד הפעם. נפגש ומשקולת למעלה. עכשיו אחרי זה יש לנו ברפיז. תרגיל 15. איך כבר תרגיל 15? גו! ירדנו לפלנק, על העמות, גו! מגבת ולדבר איתי בגדול. ספרו לי מה המצב? איך אתם? וואי, זה חום. אוף! דברו אליי, יש לנו זמן מנוחה. רולי! חיים שלי, מה קורה בפייסבוק? כמובן שברפיס, איך לא? איך לא נעשה ברפיס בסוף? חיים שלי, הדבוש! רוני, אני גם ידעתי שתהיי פה בלייב. יאללה, יש לנו סיבוב שני. איך אנחנו בזמנים? רגע, עוד את איתנו באימון? את עושה? חשבתי שאת כאילו באת לבקר. אני בשוק. איזה כיף. יאללה, אנחנו בזמנים סבבה? בואו, צריך אבל להתחיל סיבוב שני. אחרת אנחנו לא נהיה סבבה. טוב, מזכירה לכם שתרגיל הראשון שלנו היה סקווט וספרינט. אנאלה, אז חיים שלי את. זה כיף שאת פה, עכשיו ראיתי. טוב, מוכנים? Workout reset. יאללה, 3.
יאללה בוק! של הרגליים קדימה ואחורה, 6 מטפס הרים. Epa, boi! שש ברכיים, 1 קיק אנד בק. אם מישהו קשה לו, יעשה צפרדע. במקום הקיק אנד בק, צפרדע. עלייה, ירידה. אני עשיתי מכל ימין, עכשיו אני אעשה הכל בשמאל.
Tamam. Uno, dos, tres. ראשן, עם טוויסט, עם עלייה למעלה, רגליים או על הרצפה או באוויר. יאללה, שני ג'אמפינג ג'קס, שני כוכבים. כבשתם מזיעים? כמוני! טפטפת! גבי! תרים אותי בסרטות שלה אמרת הכי אוהבת מה קצת מעצבן אותך כמה שנים בסוף היום שכב על הגב, רגל שמאל הפעם על הכיסא, רגל שנייה באוויר. תעשו פלקס ברגל שבאוויר. אפ, אפ, אפ. יש לכם שתי אופציות, לא על הכיסא או על המשקולות. מפגש בין הרגליים לידיים, ואז הידיים עולות עוד שלב אחד למעלה. מפגש עכשיו.
מענו, למה עברת לאינסטגרם? התאריך הגיע, היום המיוחד, כל המדינה היה. תרגיל 15. איך אנחנו נסיים? בלי ברפיז. כתוב לה בעיניים, זה מתח משמחה, אף אחד ככה. יאללה גו! הוא ישים לה בטבעה, יקלוט לה את הלב, מול כל החברים, נשמע שהוא אוהב. דורש הלילה לבדוק, רק לשמוח ומחר לא לעבור. דור שלם דורש, רק למזרחי, סלם עליכם מי שבא לחלל. ים של מוזמנים, כולם בעננים, עלי שיחה ועל שיחה לילה מתחתים. יראו אותה רוקדת על השולחנות, שיראו להם עוד השנה חיים. איזה יפה קלה, איזה יפה קלה, כולם ידיים למעלה, כולם ידיים למעלה. יאללה! יאללה! וואלה, איזה כבוד. עשיתי בליל וזה. פנים עבודה. טוב, אז חלק ראשון מאחורינו. תשתו מים, תתנגבו. סגור, חשבתי שקרה משהו באינסטגרם. בפייסבוק. תתנגבו רגע, ואנחנו אימא'לה, ממש אימא'לה. עכשיו 20 ל-42. יש לנו רגע, חישוב מהר של הזמנים, 5, מהמם. יש לנו, אמרתי לכם, יש לכם היום אימון, לא החסרתי בו כלום היום. יש לנו עכשיו צ'אלנג' קטן, אתגרון קטן, בטן וסיימנו. מה שנקרא, שלא תתגעגעו אליי. טוב, מה זה אומר הצ'אלנג'? מי שכבר עשה את האימונים, כבר חווה את הצ'אלנג', אבל אני אסביר אותו עוד פעם. הצ'אלנג' הוא מידיו, גרנד פינאלה של הלייף. כאילו הכל עושים ביחד. מה שנקרא למות, בול. הצ'אלנג' שלנו הוא סקווט מצד לצד 10, 20 מספריים ו5 קומנדו. כבר אני אסביר, לא להיבהל. 10, 25, תזכרו, 10, 25, 10, 25. 10 סקווט מצד לצד, זה אומר 1, 2, 3, 4, הבנתם? 20 מספריים, זה אומר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. ו5 קומנדו, זה אומר 1, 2. מי שיש לו בעיה בשורש כף היד, הוא עושה בפלנק, על האמות, 1, 2, 3, אבל הוא עושה 10, בסדר? זה האופציה, האלטרנטיבה השנייה. אז יש לנו 10, 25. יש 10 25 לצד, 20 מספריים, 5 קומנדו. יש לכם דקה לתרגילים האלה. אתם צריכים לסיים כמה שיותר מהר. סיימנו סיבוב הראשון, תהיה לנו מנוחה של 10 שניות, ואנחנו יוצאים לסיבוב שני. ככה, סך הכל 3 סיבובים. זהו, ברור לנו. המטרה שלנו היא לשפר את עצמנו כל סיבוב וסיבוב. ברגע שאתם מסיימים, ישר להסתכל על המצלמה, לראות כמה השעון מראה, ומשם להתקדם. יאללה, אני מוכנה עם השעון. אתם מוכנים? גם בחדשה של תנובה קולקשן. שמאלה. אתם מוכנים? 10 סקווט מצד לצד, 20
מספריים ו5 קומנדו, שזה 1, 2. טוב? יאללה, 3, 2, 1, גו, התחלנו, קדימה, קדימה, קדימה. קדימה, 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 תנו בראש, תנו בראש. עבודה חזקה, קדימה, קדימה, קדימה. קדימה. 10, 25. קדימה, להסתכל על השעון. לרשום ולזכור כמה עשיתם. עוד 20 שניות מעכשיו. עוד 10. לנוח, סיבוב שני, 3, 2, תנו בראש, גו! איי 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 גו, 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 גו! מי שנכנס עכשיו פתאום ורואה אותי עומד פה מפגרת עם שעון, לא מבין מה אני עושה. יאללה, חצי דקה, נגמרה. מסי בבאסי, מסמי וואסאבי. עוד, עוד, עוד. 15 שניות מעכשיו. מקווה שכולכם כבר סיימתם. 10. יאללה. 10 שניות, סיבוב אחרון, הכי חזק, במעברים, מהר, לרדת לרצפה, ליפול לרצפה. גו! קדימה, לשפר את עצמכם, לשפר, 20 שניות. אימא'לה, אילוש! תכתבי לי את הצעות, תכתבו לי. שיפרת? טוב, אני מחכה כמובן לעדכון שלכם. קודם כל הכבוד. מופרט. אני לא עשיתי כלום, מה? אני רק ככה בקטנה. תספרו לי אם שיפרתם, כמה עשיתם, תשלחו לי הודעות, תספרו לי כמה עשיתם ואם שיפרתם, איזה אלופים אתם! ובואו נשכב על הגב, יש לנו בטן. יאללה, סט אחרון של בטן, טבתה, 4 תרגילים, 2 סבבים, השעה 49, 4 דקות, אנחנו ממש נהיה על הקסקס, אז קדימה. נשכב על הגב, תפך על הבטן, והמוח רץ. מתחילים באלכסונים, אין לנו זמן לדבר. רגליים ישרות, ידיים ישרות. 5, 4, 3, 2, 1, go! Round 1. מעלות ברגליים.
תחת רגליים וידיים. יאללה, סיבוב שני. היינו באלכסונים. ברכיים ב-90 מעלות ולגעת בעקב. 5, 4, 3, 2, יאללה, גו. כן. 3, 2, 1, go! אחרון, כוכבים. רגליים לפתוח, ידיים לפתוח ולקפל. יאללה, שכבו על הגב הרפאיה, מה שנקרא זה אימון במהירות כזאת. טוב, יאללה, נשכב על הגב, רגליים ישרות, ידיים ישרות. למתוח את הכל הגוף, את הידיים, את הרגליים, את הבטן. ברכיים לחזה. תתארו לכם לסובב את הברכיים פנימה והחוצה. משהו ככה ואנחנו שם להפיל לצד אחד, עם שמש רגליים צד בכיסים נגדי ידיים, ומעל גגות הכוכבים והזמן עובר וצד שני. ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם חזרה למרכז, רגל על רגל. לתפוס את הרגל ולמשוך אליכם לחזה. בתוך החושך ושנינו בשמיכה ואם לטפת ולהחליף. ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית ואם לאט השתקפויות של עצם ולהתהפך על הבטן, כפות ידיים וקו חזה, חזה עולה למעלה, לכם באמצע יום יפה רוטציה לצד ימין ולצד שמאל, כן ככה זה קרה ישבן אחורה על העקבים, היא אמרה אני עוד זוכר אותה כמו בסדר עמידת 6, נשימה עמוקה, גב עגול, מותי נופל ונשחרר, בתוך זאת גב עגול, עלייה לפירמידה, דפוסיק עולה באוויר, רגליים מתיישרות, לתפוס את ימין ואת שמאל, ימין, לכו אחורה לכיוון כפות ידיים, להישאר למטה, לרגל ימין ולרגל שמאל, היא לוחשת וגורשת, תתאר לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום
להצמיד רגליים, להישאר למטה. לעלות לאט. חוליה אחר חוליה. ראש עולה אחרון. כתפיים. מה שחסר שמתמלא, מה שהיה פתאום ולמעלה. ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. רגל. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, רגל שנייה. כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כן נשימה עמוקה. תתארו לכם אותי נופל עוד אחד. לתוך זרועותיה. תודה רבה, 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 רבה שהייתם. יש לי 4 דקות, יופי. תודה רבה שהייתם איתי כל התקופה המשוגעת הזאת. איזה כיף שהצלחנו. איזה כיף שנפתחנו לעולם חדש, לעולם וירטואלי, שאני יודעת שהרבה חששו ממנו לפני, והיום זה כבר לא כזה נורא. כמובן שהסרטונים וכל ערוץ היוטיוב שלי נשאר לשירותכם. תיכנסו, תעשו מתי שאתם רוצים את האימון, בסופש. לא יודעת, לא הספקתם להגיע לעבודה, להגיע לאימון, יש לכם את כל האופציות פתוחות לפניכם. תודה רבה שהייתם, תודה רבה שלקחתם חלק, שלא השארתם אותי לבד בסיפור הזה. וזהו, והיה לי מושלם, האמת היא, היה לי מושלם. זה שונה ממש, זה חדש ממש, אבל זה מרגש וזה מהמם, זה עולם חדש ומהמם שגיליתי, אז תודה לכם. וזהו, והיה לי כיף, ניפגש פנים מול פנים, וזהו, ותודה, תודה לכם על הכל, על כל המתנות ועל כל ההודעות ועל כל התגובות ועל באמת כל הדברים האלה שעשיתם, זה פשוט כל כך לא מובן מאליו, אין לי מילים איך להודות לכם, חוץ מבאמת להגיד לכם תודה, וזהו, שנהיה בריאים, רק בריאות. ניפגש פנים מול פנים בקרוב מאוד. תודה רבה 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 לכם. מלכת הקורונה, אתם מלכי הקורונה.